אז שלום לכולם, איזה כיף לפגוש אתכם שוב, אני מתרגשת להתחיל את הפרק השלישי שלנו, תנועה לעבר בריאות. היום אנחנו נזכה לשוחח עם נועה ירמר גולדשטיין. נועה בת 42, נשואה ואימא לשלושה, עובדת סוציאלית קלינית ופסיכותרפיסטית, רקדנית ומלמדת תנועה בשיטות שונות, והיא עברה מסע החלמה מרגש ומשמעותי ממחלת הקרון. אנחנו נשוחח עם נועה, היא נמצאת פה לידי ואני ממש שמחה שהיא תשתף אותנו בסיפור שלה, ולפני זה אני רק אגיד במאמר מוסגר שאני זכיתי לעבוד עם נועה בתקופה שהייתי כוריאוגרפית. נועה הייתה רקדנית בפרויקט לזכרה של רומי כהן, זיכרונה לברכה, שנפטרה באסון, נהרגה באסון נחל צפית. ומכאן הכרנו. אז באמת בשיחת ההכנה היה לי מעניין, הסיפור נשפך ממך ממש, ואני ממש אשמח לשמוע את ההתחלה, מתי הכל התחיל כשאת מסתכלת על זה מלמעלה. כן. אז אני חושבת שהכל התחיל עוד בבטן של אמא שלי, כאילו, אני חושבת שנולדתי ממש ההורים שלי, זה מצחיק, כי יש להם זיכרון שאני תינוקת קטנה, ואני כזה מתפתלת עם כאבי בטן, וממש אמא שלי אומרת, את היית נראית כאילו את המעיים, כאילו את הצינור הזה שכאילו, שלתינוקות כואב הבטן, והם כזה זזים, אז כאילו הם ממש אמרו לי שאז זה היה נראה להם כאילו שאני נראית כמו האיבר הזה, שמתפתל וזז, וכאילו כנראה סבלתי שם מגזים או משהו, אבל הכל עבר לי דרך הגוף, מגיל ממש קטן, והגוף בשבילי הוא גם היה מקור כוח מאוד מאוד גדול, כאילו לי שהיה סטודיו למחול ורקדתי מגיל צעיר ומאוד מאוד אהבתי לרקוד, וגם הייתי טובה בזה, כאילו הגוף שלי הביע ונהניתי מזה, וכל הזמן לצד זה שהגוף היה חזק והיה לו כוחות, הוא בעצם גם היה מאוד מאוד רגיש, והיה לי אסתמה ואלרגיות, והרגשתי דווקא בבטן, במערכת העיכול, בילדות זה לא היה, בגיל 20 התחלתי להרגיש כזה רגישות, אבל כן איזושהי חוויה שמשהו שם הוא גם חזק וגם חלש, כאילו שגם יש כוחות וגם הכל עובר דרכי, הכל נכנס, אור נורא נורא דק, וכשיש איזושהי חולשה במערכת, אז זה ישר נכנס וכזה מערבל, ואני חושבת שמשם, כאילו משם מה זה התחיל, כאילו בעצם זה המערכת יחסים עם הגוף תמיד היה בה גם וגם. את חושבת שזה משהו שבאת איתו בעצם לפני שהגעת לעולם? נראה לי הרגישות הזו אולי. כן, אני די בטוחה, כאילו גם ברמה נגיד הגנטית, אז נגיד לסבא שלי הוא חולה קוליטיס, שזה הבדודה של הקרון, וכאילו יש איזה גנטיקה של עניינים של רגישות, אבל כן, אני די בטוחה שנכנסתי עם זה, זאת אומרת לא היה איזה, לפחות לא משהו שאני יודעת, לא היה טריגר קודם, זאת אומרת בזמן ההתפרצות, אני אספר על זה אחרי, אז כן היו כל מיני טריגרים כביכול במציאות שהציתו את המחלה, שאני מאוד יכולה, אני יודעת מה הם, אבל... את יודעת מה מעניין אותי במה שאמרת עכשיו מהעולם של ה-TMS, שבעצם טיפול בכאב כרוני או כל העולם הזה של טיפול במחלות, שציינת את סבא שלך שהוא חולה קוליטיס, שזה אותה משפחה, עם מחלה זה משהו שהוא גם נלמד. זה גם מאוד מאוד מעניין, כי יודעים שכאב נגיד זה משהו שלומדים אותו מההורים שלי, לומדים עם אבא, לדוגמה לאבא שלי יש כאבי גב, אני למדתי את הכאב גב ממנו, וכאילו ירשתי את זה במרכאות ממנו, אותו דבר שלושת האחים שלי. מעניין. ספציפית עם הקוליטיס, אני לא ידעתי שהיה לו קוליטיס עד שגיליתי את הקרון, זה לא שזה משהו שהסתובבתי ואמרתי אוקיי אני יודעת שזה זה, אז זה לא משהו שדובר עליו או כאילו בבית. מעניין. כן. לא צריך לדבר על זה דרך אגב, זה גם משהו שנלמד ככה אבל זה סתם, זה נקודה למחשבה שאפשר לחשוב עליה. כן. אוקיי, אז בעצם מה התגלגל משם? זאת אומרת, הייתה רגישות מילדות? הייתה רגישות מילדות,
ובאמת הרגישות תמיד עברה דרך, כאילו הגוף, היה איזו חוויה סומטית שהיא לא רגועה, משהו שלא רגוע, שסוער מבפנים, תמיד, עברתי את החיים בסדר, זאת אומרת עד גיל 28 שהייתה לי את ההתפרצות, אז היה מין שערה כזאת שאני מרגישה אותה בגוף, ואני מרגישה איזה חוסר שקט שהוא כמעט, שהוא הרבה קיים, אבל חייתי ככה, חוסר שקט שיש בו גם הרבה שמחה והתרגשות, כאילו, אבל גם איזה רטט כזה שלפעמים הוא כאילו יוצא מהגבול של הטעם הטוב, שלא נעים להיות, לא נעים לחיות ככה. וואו, זה מאוד חזק הרטט הזה שאת מדברת עליו. כאילו, יש הרי אנשים שהם יודעים שהם אקסטרה רגישים, שהם חווים את החיים ברגישות מאוד גבוהה. כן. יש אפילו יוגות שמטפלות ספציפית בזה, דרך אגב, זה מרתק, על הייפר רגישות כזו. אז זה בעצם מה שאת מתארת, אם אני מבינה נכון. כאילו כשאני מדמיינת נגיד אנשים שאני גם מטפלת במקצוע שלי, אז כאילו כשאנשים הם מאוד, יש משהו, אני לא רגישה בקטע של אני מסתובבת בעולם והכל מרגיש לי שהוא גדול עליי, ואני מאוד כאילו, עם חוויית מסוגלות. גם מסוגלות, אבל גם כמו, כאילו לא מפחדת, לפעמים הרגישות הזאת אתה כאילו מצטמצם, כי אז זה קשה קצת להגיד בדיוק, אבל כן, נראה לי שיש איזו רגישות שהיא, לא יודעת אם זה בדיוק אנשים, אני לא מגדירה את עצמי באסכולה של האנשים רגישים מאוד, שיש איזה מין כזה כמו ספר שגם קראתי על זה, אבל זה כן, אני לא יודעת, זה פשוט מה שזה, זה כמו מין חוסר שקט פנימי, בסיסי כזה, שהוא גם מאוד מניע אותי לפעולה, והוא גם לפעמים ממש מתיש אותי ומייצר עומס על המערכת. כן, את יודעת, יכול להיות שיש רגישות מסוימת, נגיד אני קצת יותר עם אור עבה, כי אני מאוד רגישה, אז פיתחתי אור מאוד עבה, אז בקטע הזה אני חושבת ששתינו, בתחושה מתוך חוויות החיים מאתגרים, ואנחנו מרגישות אותם, אבל אנחנו יכולות לחיים. כן. אנחנו יכולות, יש לנו את התחושה הזו של הבסיס, שאומנם יש שם איזה רטט או רגישות גבוהה, אבל החוויה היא בסך הכל טובה, שאנחנו מתקדמות ואנחנו... זה מניע לפעולה כאילו, שלפעמים מדי פעולה. ואז כאילו צריך רגע לראות איך אפשר לעצור שם, שזה נראה לי זה היה המסע שלי עם הקרון, שאיך אפשר גם כאילו לקחת לייבק, כאילו רגע להתרחק מהעשייה, ומשם כאילו, כן. אז בעצם בגיל 28... אז בגיל 28 זה היה, כאילו עשיתי תואר שני, וגם עבדתי באיזשהו מרכז טיפולי, שהיה שם הרבה דברים, פעם ראשונה נגיד שנפגשתי עם הפרעות אישיות, ובמקביל רקדתי באיזושהי עבודת מחול, שגם כן, כאילו, מאוד התרגשתי, והכל קרה ביחד, כאילו ממש אני חושבת שהיום שקלטתי שאני חולה, זה היה יום שפגשתי איזה מטופלת שיצאתי ממנה לא ידעתי איך לאכול את זה, וכאילו זה היה גדול עליי, משם הלכתי לחזרה, שבחזרה הזאת הכרונוגרפית שעבדתי איתה פשוט לא קיבלה את זה שאני לא הייתי בטוב, וזה לא עבד ביחד, ולא ישנתי כל הלילה, וזה היה כאילו איזה רגע שאני זוכרת אותו, אבל כבר קדם לזה אני זוכרת תקופה שכאבה לי הבטן, וקצת שלשלתי, ושם התחילה איזו הידרדרות מאוד מאוד גדולה של ירידה במשקל, כאבי בטן, נימולים, לא ידעו מה יש לי, עשיתי הרבה בדיקות, כאילו זה היה ממש ברור שאני באיזה חולשה נורא נורא גדולה, בהתחלה חשבו שיש לי טרשת נפוצה, הגעתי לאיזה נוירולוגית, הייתי בחרד, אני ממש זוכרת שאני וגיא היינו באיזה, הסתובבנו, הייתי צריכה לקבל את התשובה אם זה טרשת נפוצה, וכאילו חרדה של זהו, נגמרים לי החיים, כאילו אני מתחילה וקיבלנו תשובות שלא, ואיכשהו התגלגלנו לזה, באמת בסוף קיבלתי, אחרי שעשיתי קולונוסקופיה, שיש לי קרון, שגם היה בזה משהו שמאוד הרגיע אותי, כאילו רגע, יש פשר לכל הדבר הזה, כאילו שאני עוברת, כי זה היה בערך חצי שנה. קולונוסקופיה זה בדיקה שעוברת דרך איפה? שהיא עוברת דרך כל המעיים בעצם, אתה בהרדמה, ויש איזה כמו מצלמה שנכנסת פנימה, ומה שרואים כאילו בבדיקה זה שבעצם יש שם אזור דלקתי, ואני לא מספיק מבינה בכל המחלות, אבל כנראה שכאילו איזשהו אזור ספציפי שהיה מודלק, זה ברפואה הקונבנציונלית, הם קוראים לזה מחלת קרון, ובעצם כשהסבירו לי מה זה, אז אמרו לי, את הולכת לחיות עם זה, זה החיים שלך מעכשיו,
היה לי רופא אגב מאוד מאוד נחמד, וכאילו שליווה אותי כזה יפה, אבל הוא כן אמר, כאילו את הולכת לחיות עם זה, אני יכול לעזור לך בתרופות, כל כמה, כאילו, בדרך כלל כל כמה שנים יש איזשהו התקף, ואז את תרגישי כמו שהרגשת עכשיו, ואני מקווה שנוכל לעזור, אבל זה כאילו בחוויה זהו, כאילו יש לי עכשיו גזר דין כזה של ככה זה נראה, זה היה קשה כאילו לקבל את זה, וגם אני בן אדם שבא כזה מבית, כאילו ברור שאני לוקחת תרופות, וברור שאני זה, והוא הסביר לי בעצם על התרופה שאני לוקחת, זה תרופה כימית, לא ביולוגית, שבעצם המחלה הזאת, זה מחלה שמחלישה את מערכת החיסון, סליחה, שהמחלה הזאת, זה מחלה שהגוף תוקף את עצמו, זה מחלה אוטואימונית, ואז התרופה זה תרופה שהיא מחלישה את מערכת החיסון, כדי שהמערכת החיסון תהיה יותר חלשה, ולא תתקוף את עצמה, והיא לא תדבר. ואז זה אומר כל מיני דברים, בהנקה, לא יכולה, כאילו היה לזה השלכות מסוימות, ובאמת הייתי במשך שנתיים באיזה טיפול כזה, שמתישהו הרגשתי יותר טוב, שבמהלכו גם אמרתי לעצמי, אני לא הולכת לחיות ככה, כאילו זה אין מצב, כאילו אני אקח את התרופות, אבל אני גם צריכה לעשות איזה שינוי אחר, כאילו. את כל יום היית צריכה לקחת תרופות? תרופות כל יום, בוקר וערב. בוקר ופעמיים ביום? פעמיים ביום, תרופות שבעצם כאילו כן, מחלישות מערכת החיסון, ואז יש גם כל מיני משמעויות, אתה צריך פחות, אתה נזהר לא להידבק, זה בעצם כמו תרופה לסרטן, רק שהיא טיפה במינון יותר נמוך, אז אתה לא כמו בן אדם שכאילו שאסור לך להתקרב וזה, אבל כן, כאילו מחליש את מערכת החיסון. אז זה בעצם משפיע על כל ההתנהלות שלך במהלך היום, אם את יודעת שיש יותר איזו רגישות מסוימת. כן, את לוקחת תרופות שאת יודעת שאת כאילו, בגללם את כאילו אולי יותר חלשה, באיזשהו אופן, אבל מצד שני, כאילו כן חייתי רגיל, כאילו לא פחדתי ללכת למקומות או דברים כאלה, אבל זה גם היה לי ברור שאני לא הולכת לקחת את זה לעד, כאילו אמרתי אני עושה את זה עכשיו כי אני צריכה להתייצב, הגוף שלי לא, הייתי מאוד מאוד חלשה ורזה, אבל גם עם התזונה, כאילו אמרתי אין מצב עכשיו, דברים, אני הכי אוהבת סלטים ודברים כאלה, ובקרון כאילו אומרים לך לאכול בעיקר פחמימות, וזה ביאס אותי, כאילו בפחמימות, בשר, כאילו רציתי לאכול דברים עם סיבים, כי זה תמיד, זה מה שאני אוהבת. זה תזונה שהלכת אומרים לך בכללי לאכול פחות סיבים, כי כדי שהיציאות יהיו, כי העניין שם זה ממש שלשולים, כאילו בזה של המחלה בקצה שלה, כאילו זה לא יודעת מה, ללכת 12 פעמים ביום לשירותים, וואו, כאילו ממש, זה קשה. קשוח. כן, כן. זה הופך להיות חלק ממך, כאילו את יודעת, במצב כזה, זה הדבר, כשאתה אתה בתוך זה. עכשיו אני לא ויתרתי, זאת אומרת בתקופה הזאת גם לימדתי באיזה סטודיו ביפו, שמה זה אהבתי, וכאילו אמרו לי, מה איך את נוסעה? לא ויתרתי, הרגשתי שאני חייבת גם את התנועה לחיים, התנועה מאוד עזרה לי, וכאילו נתנו לי נגיד ימי מחלה, לא לקחתי, כאילו היה לי ברור שעכשיו כדי להשתקם אני צריכה להיות גם כאילו בתנועה, בשגרה, לא עכשיו לשבת אני חולה בבית. כאילו פחות התייחסת אל עצמך כחולה, יותר אמרת, אוקיי, יש לי את זה, כן. אבל אני עושה את מה שאני יודעת שיתמוך בי. כן. זה בעצם מה שאני שומעת. כן, כן, ובמקביל כן גם הבנתי, בעצם כשקיבלתי את זה, זה היה סוג של, כאילו אני זוכרת שהייתה לי מנהלת שהיא נפטרה, דורית, לא זוכרת השם שלה, אבל הייתה מקסימה, והיא אמרה לי, תקשיבי, זה גם נפשי, כאילו, ואני אמרתי לה, תקשיבי, לא, סבא שלי יש את זה, זה היה צריך להתפרץ מתישהו, יש לי את הגן הזה, כאילו לא הייתי ממש במקום של כזה, לחבר באותו רגע את הדברים, ולאט לאט כן, כאילו די מהר, לא הייתי בהורדת מסך הזה הרבה זמן, וכשהבנתי אז כן הלכתי לאיזה ריטריט בתובנה, והתחלתי להתחבר לעולם של המדיטציות, והבנתי כאילו רגע להתחבר לאזור הזה, כאילו לנשום למעיים האלה שהם כאילו חולים, אז כמו לשאול מה שלומם, כאילו... כן, זה ממש שיחה עם איברים, זה מה שדיברנו ככה אני ואת לפני שהתחלנו להקליט, באופן כללי, סתם המלצה, מה זה סתם? המלצה חמה, באמת לכל מי שיש לו איזושהי התמודדות עם איבר ספציפי, ללכת לאינטרנט, לראות איך הוא נראה, להכיר אותו, להבין אותו, את כל ה-360 מעלות שלו, זה מרתק.
ואז לעצום עיניים, לדמיין אותו בגוף שלך, כמה שיותר מידע הוא שלך, ולשאול בכנות מה אתה צריך. מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? מה נמצא שם? אם יש, אפילו לדמיין איזה חומר, איזה צבע, טמפרטורה, מה אני רואה שם, ומה אני צריך בשביל לייצר שם רגיעה. יכול להיות בדמיון לעשות את העבודה, לשפוך שמיים, לא יודעת, כל דבר קטן. יש גם טכניקה את נכנסת קטנה לגוף שלך אל תוך האיבר הזה, ואז צריך לעשות שם עבודה, כן, שאת מנקה את המקום, וממש באופן מדוקדק כמה דקות טובות, 20 דקות, חצי שעה, רבע שעה כזה. שיחה עם איברים מאוד אפקטיבי. אוקיי, זה היה אנקדוטה. כן, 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 וזה היה ממש רגע להגיד, אוקיי, קורה לי משהו כרגע בגוף שאפשר להגיד שהוא מחלה כרונית, ועכשיו אני צריכה להתמודד איתה, ואפשר רגע כאילו להיכנס לרזולוציה של מה קורה לי שם בגוף, ברמה הכי פיזית, או חיבור של רגש וזה, וכן, ומשם אני חושבת שכן ייצרתי איזשהו מהלך של טיפה להוריד קצב. העולם של הפלדנקרייס, של מחשבת הגוף, של ה-BMC, שלזה, אני מרגישה שהדבר הזה הוא מסע שאני עדיין כל הזמן בחקירה שלו, כאילו כרגע אני לא יכולה, אני בעצם כבר, מאז ההתקף הזה, כאילו לא היה לי עוד התקף תפור, ואני מקווה שגם לא יהיה, אבל אני מרגישה שזה לא במקרה, כאילו אני מרגישה שיש משהו באפשרות, כל הזמן להיות בקשר עם המערכת הזאת שהיא רגישה ויש לה רטט וקורה עכשיו שפתאום אני מרגישה איזה כאב בטן, בעצם המחלה הייתה לי בצקום שזה הקצה של המעי, החיבור שלו לפי הטבעת, ובתחושה אפשר ממש להרגיש את זה בסטד שמאל למטה, כי זה מתחבר כזה, ולפעמים אני כמו מרגישה תזכורת, זה כמו איזה מין דחיפה קטנה כזאת, כאב עמום שהוא מוכר לי, ממש הוא מוכר לי מהתקופה הזאת, כמו תזכורת כזאת, ואז אני אומרת, אוקיי, מה קורה? כאילו מה קורה? וישר אני יכולה לדעת מה קורה, אני יותר באיזה מתח עם גיא, יש משהו בעבודה שמאמיס מדי, כאילו הגוף ממש מדבר את הדבר שקורה בפנים, ואז אני יכולה כזה, כאילו הוא מזכיר לי, הוא מדבר איתי, ואני אומרת אוקיי, אז לכי תעשי רגע איזה מדיטציה היום, תורידי עומס, תשימי, כאילו המערכת ממש מכוון אותך, איך לדייק אותך, עם צצתית מהדברים שהם נכונים לך, מהחיים, צצתית מהשביל שלך. ממש. זה מחזיר אותך לשביל. היום זה ככה, אבל אם אני חוזרת איתך אחורה, בעצם מה שאת אומרת, זה שהיה בגיל 28 את ההתקף, קיבלת תרופות ביולוגיות שנתיים, בזמן השנתיים האלה התחלת ללמוד בתובנה, בואי תרחיבי קצת על תובנה. התחלתי ללמוד מה זה תובנה? תובנה זה בעצם איזשהו ארגון שמתעסק במדיטציה ומיינדפולנס, ארגון נהדר, אז היה לי גם מין מפגש קבוע כזה בשבוע, כמו 2.5 שיש ישיבת, יושבים במדיטציה, ואחר כך מדברים קצת על מה שעובר עליך, ומשם הלכתי בעצם ללמוד בבר אילן, לימודים שנקראים פסיכותרפיה מבוססת מיינדפולנס, שזה בעצם לימודים שלומדים גם עוד בסיס רחב של בודהיזם, וגם את כל השיטות איך הן מתחברות, מה אתה יכול לעשות עם זה בתוך טיפול. אבל איך שמת לב שמשהו, זאת אומרת, אמרת לעצמך, אוקיי, זה לא יהיה לי לכל החיים, אני אקח את התרופות הביולוגית להתייצב, וזה גם, דרך אגב, זה בעיניי כל כך נכון הרבה פעמים, כאילו צריך את הרפואה הקונבנציונלית בשביל כמו קביים בתחילת הדרך, ממש, אבל ממש. ללכת במקביל, כאילו לא להדוף את זה, הרפואה הזו היא מדהימה, יש בה הרבה חלקים מדהימים, אפשר לשלב, במקביל לזה לברר מה קורה בנפש, מה קורה בסטרס, ושמה לעשות את העבודה בשביל לייצר אדמה פוריה לבריאות בעצם. כן, כן, איפה ממש. הרגשת כאילו, אוקיי, אז אמרת סבבה, אני אתחיל נגיד לעשות מדיטציות, ואז מה, פשוט שמת לב שתוכל לתאר לי איזה רגע ספציפי שאמרת, אוקיי, אני בכיוון הנכון, שזה נתן לך איזה קרן אור כזאת? כן. אני ממש זוכרת את החוויה של שנייה, כי לפני זה כן הייתי ברגעים של, כאילו, זאת אומרת, אני עובדת עם הגוף, אז יש משהו בעבודה עם הגוף, שאתה כן בהקשבה, כדי באמת להיות באיזה, זה לא כל הזמן אתה יש רגעים של הקשבה, אבל לא ברמה של לשבת עכשיו שעה על התחת, כאילו, או בריטריט זה גם 5 ימים.
הרגע של לשבת ולשים לב שבתוך השקט הזה, בעצם כל הזמן המערכת עובדת, וכל הזמן יש כאילו החיבור של מחשבה, רגש, גוף, שזה כאילו אולי שלושת הממדים האלה שאנחנו חיים בתוכם, וכמו להבין שכשאתה רגע עוצר רק להיות איתם, כאילו בלי להיות איתם או להתבונן ביחסים ביניהם, מחשבה, רגש, גוף, יש לי מחשבה, בגלל המחשבה הזאת אני מרגישה משהו, כאילו, ואז הרגש הזה מעלה לי משהו, את התחושה הזאת הלא נעימה בגוף, או שזה מתחיל מיחסים אחרים, שפתאום יש לי כאב בגוף, ואז עולה מחשבה, ואז עולה רגש, אבל כל הזמן לראות את המשולש הזה, שמייצר, בעצם יש שם מערכת יחסים, וכשאני מצליחה לראות אותה, ודרך המדיטציה אני מצליחה לראות אותה, כי אני לא מעורבבת איתה, אני כזה טיפה לוקחת כמו צעד אחורה, ואומרת, הנה זה, הנה זה, הנה זה, יש להם חברות או אויבות, או כאילו יש שם איזה משהו שקורה ביניהם, אז הבנתי שכאילו אוקיי, כאילו אני יכולה, אני מנסה להבין אם זה ברור מה שאני אומרת, כי זה כאילו, קודם כל זה מרתק, ואני חושבת שמי שמקשיבה, הספציפיות הזו היא נורא משמעותית. אז כן. תמשיכי עוד קצת. אז זהו, אז יש את המשולש הזה בעצם של תודעה או מחשבה, רגש וגוף. אז בואי תתני דוגמה ספציפית נגיד, ואז... אני אתן דוגמה, אני יכולה לשבת, אני אתן דוגמה מאז, כי אז זה היה גם מאוד חזק. אני יכולה לשבת למדיטציה, ואז אני יכולה להרגיש כמו פעימה כזאת של כאב בצקום שם, שזה החלק במעי שהוא ממש דלוק, הוא מודלק, יש לו זה, ואז המחשבה שעולה היא... החיים שלי נהרסו, הרגש שעולה זה תסכול, ורק שנייה לראות את המעגל הזה, שאם הוא ממשיך זה מעגל שהוא כמו כדור שלג, שהוא לוקח אותי לאבדון בעצם, כי בעצם התסכול הוא מייצר עוד קיבוץ בגוף, והוא עוד יותר מקבץ את האזור המודלק, וברגע שיש איזשהו מרחק, ואת יכולה להסתכל על זה ולהגיד אוקיי, אז זה המשולש שקורה, והאם אני יכולה כרגע להרגיש את הכאב הזה, ורק להרגיש את הכאב הזה, ולהגיד איזה צבע יש לו, והאם הוא פעימה ארוכה או קצרה, והאם הוא חם או קר, וממש להסכים שנייה, כמו שהתינוק צורח, ואתה מחזיק אותו בידיים, והאמא הטובה דייה, לא תמיד אנחנו מצליחות בתור אמהות להיות, אבל לפעמים אם אנחנו מצליחות, ממש כאילו להיות איתו בדבר הזה של הצרחות, לא יודעת אם להחזיק אותו בידיים או לעמוד לידו, להיות איתו בתוך החוויה הזאת, והחוויה של להיות עם הכאב הזה, היא המיינד בלואינג, כי שזה לא ישר רץ למה זה אומר, לזה שזה ידפוק לי את החיים, והתסכול, והדברים האלה שבעצם לוקחים את הכאב הזה ומעצימים אותו. והאופציה השנייה של כמו התבוננות ולהיות עם הכאב הזה, זה ממש מרגיש כמו הוא צרח, הייתי איתו מספיק, הוא יכול להירגע עכשיו. ואני חושבת שזה בסוף, אם אני מסתכלת על כל התהליך, אני חושבת שזה מה שקרה, לא היו לי מילים אז לזה, אבל שהסכמתי לפגוש את הכאב, לא ממקום של שיפוטיות עליו, וכעס עליו, אלא ממקום של חמלה איתו, ואני חושבת שזה מה גם הלימודים שכביכול הם היו לימודים מקצועיים, כאילו זה בשביל הפסיכותרפיה, כי אני מטפלת, אבל זה גם היה מאוד בשבילי, כאילו פתאום להבין שאפשר להיות עם כאב, כאילו אני חושבת, ואמא שלי האהובה, שאני הכי אוהבת אותה, ואמא מדהימה, אני חושבת שכשלי היה קשה, התנועה שלה הייתה לעשות שלא יהיה לי קשה באותו רגע, מהר, ולפתור לי, ולראות אותי מתוסכלת, זה היה דבר שהוא בלתי נסבל בשבילה, ואני חושבת שהרגעים בחיים שלי שהייתי צריכה להתמודד עם תסכול בתור ילדה, ולא לקחו אותי, שינו לי את כאילו, קודם כל זה היה לשנות את המציאות כדי שאני אהיה בסדר. ואני חושבת שהכלים האלה של כאילו להיות בחוויה של כשיש תסכול, זה בסדר. אז בעצם, רגע, אז יש פה כמה נקודות שאני רוצה עוד יותר להגדיל. אחד הדברים שאמרת, שבעצם את אומרת שאנחנו כהורים נגיד,
לתת לילד בשביל להתמודד עם קושי, לתת לו להתמודד עם הקושי. כשהוא מרגיש שהוא מוכן ושרואים אותו, אבל לתת לו... שבעצם חוויה של תסכול, זה חוויה שהיא גם, כמובן לא בקצה של זה ולא לעשות בכוונה, אבל זה חוויה שהיא גם מגדלת. וזה מדהים שאת מחברת את זה בעצם לגוף, לגוף ודבר נוסף שאת אומרת שהוא מעניין, וגם באופן כללי אני אתן לזה עוד מילים, בעצם עבודה עם כאב, שכשעולה הכאב, אני מאוד אוהבת את הדימוי הזה שזה כמו ילד, שהכאב הוא כמו ילד, ואת יורדת על הברכיים להסתכל לו בגובה העיניים, ולראות אוקיי, אני איתך, אנחנו עכשיו ביחד יושבים על גדת הנהר של חיינו, מה קורה? אני איתך, אפילו לא לנסות לשנות אותו, עצם זה שאני רואה אותו הוא כבר נרגע, זה להסכים כאילו רגע להיות, ואז באמת מה שאת אומרת זה שהמשולש הזה במקום שיתעורר תסכול או מחשבה שהיא קטסטרופלית, כן. אז מתעוררת סקרנות וחמלה והסכמה, וכל הגישה משתנה, ואז המשולש הזה, איכויות אחרות נכנסות לתוך המשולש הזה, אולי הרגש בעצם של חמלה יתעורר. כן, ממש, אני כאילו, יש לי פתאום איזה זיכרון שנפל לי עכשיו, שאני הולכת כאילו ברחוב, בתקופה הזאת שהיה לי את ההתפרצות, ואני רזה, מאוד רזה, אני עכשיו שוקלת, נראה לי, נגיד 58 קילו, שוקלתי פחות 8, כאילו 10 קילו, כאילו הייתי רזה ברמה שזה היה, לא נראה חולה, הייתי נראית חולה, והסתובבתי כזה ברחוב, וכאבה לי הבטן, וכאילו אמרתי לעצמי, די, אני רוצה שזה עכשיו ייפסק, כאילו תחושה כזאת שלא מוכנה להיות שנייה עם זה, שרק חייבת להעיף את זה, והרגע הזה מול הרגע, וזה היה תהליך, אבל לא יכולת לשאת את זה, רציתי לרצוח את זה, ולא הייתי מוכנה שזה יישאר עוד, כאילו, וההבדל בין הרגע הזה, שזה היה בהתחלה של הגילוי, ושנראה לי שגם לא יכלתי לא לעבור דרך זה, כאילו, כשאנשים מקבלים בהתחלה מחלה, אתה וואלה, כאילו, זה לא כזה, בואו נחבק את זה, זה גם כן, זה כזה, זה תהליך, נורא מבהיל. כן, זה מביא, וכאילו בא לי גם להגיד שזה לא כזה רוחניות כזאת, כן, בוא תחבק את הכאב, זה לא מגיע כאילו על ההתחלה, זה תהליך של כאילו, אז לאט לאט שהתייצבתי עם התרופות והייתי, אוקיי, אני יכולה לנשום, אז אמרתי, טוב, אוקיי, הסקרנות גם נפתחת לא ברגע של המצוקה, הסקרנות לא תהיה שם. כן, הרבה פעמים. בדיוק, אז זה גם כאילו משהו של, זה לא פשוט להגיע לזה, זה לא כזה, אתה מת מכאבים, בוא תסתקרן. רגע צריך שם לקחת אדוויל ברגע הזה של המת מכאבים. חזק. כן. כן. זהו. אז בעצם בעבודה של תובנה, או על לימודים של הפסיכותרפיה, ההבנה של המשולש הזה, של התחושה, מחשבה, רגש, התחיל כמו להתבהר, ואת מבינה שאת יכולה להסתכל על זה, ובעצם בעקבות זה לשנות את זה. כן. לייצר שינוי. וזה גם כל הזמן חוויה של אוקיי, כאילו, אני מצליחה לעשות את זה, פחות כואב לי, זה כאילו, זה ממש תגובתי, הגוף מגיב, כאילו אני מגיעה עם כאב, אני יכולה לשבת למדיטציה, זה עובר, כאילו הגלים של הכאב כאילו עוברים, וגם המצב רוח סביב זה, כאילו אם יש לי איזה, כאילו כעס על זה שזה קיים, אז אחרי הישיבה, וזה לא רק סביב זה, נראה לי בכללי בחיים, כאילו אני יכולה להגיע עם איזה ריב שהיה לי, עם חברה או עם גיא, וכזה אוקיי, כאילו ישבתי, משהו נרגע, ואני כן יכולה להגיד שכיום, בשנתיים האחרונות, אני גם כאילו משתתפת בקבוצה של ימימה, שהיא גם ממש מזכירה לי את העבודה הזאת, והיא עוזרת לי באותו אופן, כיום בחיים, כי אני מרגישה שזה לא נגמר, אני עדיין כל הזמן בעבודה הזאת, של הוויסות, כאילו של לראות איך אני, כאילו מייצרת מרווחים. אז זה בעצם כלי שאת משתמשת בו הלאה לחיים שלך. כן. בכל נושא, זה כבר לא הכאבים של הקרון, זה כבר בכלל ההתמודדות איך להתנהל מול החיים האלה, כן. ואני בעצם, אני שומעת ואני רוצה להוסיף פה עוד כלי שהוא ממש מעניין, שמשתמשים בו בשיטה של TMS שדוקטור ברוש פיתח, בעצם מה שאת אומרת זה שאספת הצלחות. נכון. התיישבתי, אוקיי, הכאב היה פחות, עשית מדיטציה, אוקיי, הנה עוד הצלחה.
אני בכיוון הנכון, הלכתי, לא יודעת, גיליתי שלשבת מול הים מרגיע אותי, כל אחד מה שעובד לו, ולאסוף הצלחות, אפשר להכין רשימה, כי כשכואב, חוזרים לרשימה הזאת, קוראים אותה, ואם תחזיק אתכם בציפורניים, זה מדהים, כותבים רשימת ההצלחות שלי, ממספרים מ-1 עד 50, היא תתמלא מהר מאוד, אפילו בדברים הקטנים, וכשאת כותבת את זה, כשהכל הפי מבחינת המערכת בהווה, המוח הוא כל הזמן בהווה, אז זה הפי עכשיו, אבל שכואב, את שכחת שלא היה כואב, נכון. אז לחזור לרשימת הצלחות, זה כלי שאני מאוד מאוד ממליצה עליו לאנשים שאני מלווה, ומי שנתפס על זה, באמת זה תומך בטירוף, כי זה מראה לך שאתה בטח, זה מקפצה וזה עוזר לך להישאר מבוסת יחסית, או לזכור שגם הכאב הזה עכשיו הוא יעבור, גם הוא יחלוף. כן. זה מאוד מאוד חזק. אז בעצם, אז אני מבינה שבזמן של השנתיים האלה, את כבר נכנס לתובנה, או שיותר בזמן קדימה. בואי תהייתם. לא, בשנתיים האלה, זאת אומרת, בגיל 28 זה היה שם גם עוד טריגר, שגיא עוד לא היה מוכן להתחתן איתי, ואני כבר מאוד רציתי להתחתן, והיה לי כזה דדליין. זה מתי שהייתי התפרצות, זה גם שכחתי, זה היה הטריגר הכי גדול נראה לי, כאילו ממש ברמה שזרקנו חפצים בבית, כאילו זה היה שם, אני בגיל 30 כאילו מסתכלת על השעון, אני צריכה ללדת, כאילו, והוא כאילו, רגע, בואי כאילו ניקח את הזמן, וכן, כן, וזה היה גם טריגר מאוד גדול, וואו, אני חייבת להגיד על זה משהו, חייבת, זה מדהים. קודם כל, שני דברים. אחד שאמרת, שכחתי, אנשים שוכחים, זה קטע, דברים גדולים. המוח כאילו, זה מדהים לראות. בגלל זה אני הרבה פעמים כותבת, ואז אני מזכירה, רגע, זה היה פה להזכיר. זה מאוד מעגן ועוזר. ובית, אתה רגע דיברת על, כמו שאומרים, וואחד טריגר. שאת היית בלחץ במתח מול הבן זוג שלך, שאת רוצה להתחתן, אמרתי עם השעון נגיד 30, הזמן עובר, הרבה פעמים מחלות מתפרצות, מטריגר רגשי, וכשמבינים שזה, אם הוא המקור, אז זה גם הפתרון. זאת אומרת, אז שם העבודה במרחב הרגשי, זה העניין, במרחב ההכרתי. כן, כן. אז כן, אז בעצם זה היה גם סביב הדבר הזה, ולתובנה, אני זוכרת, כאילו נסעתי לריטריט הזה של 5 ימים, כמו כזה, רגע, אני צריכה לחשוב, אני לא יכולה להתמודד עם הסיטואציה, כאילו עם החיקיון הזה של כאילו, אתה אמור להציע לי ניסויים כבר, כאילו, מה קורה? ויצאתי ל5 ימים האלה, וחזרתי אחרת, הוא לא הציע לי ניסויים ישר שחזרתי. זה היה כאילו ממש קרוב להתפרצות כן, זה היה נגיד שנה אחרי, אבל עדיין אני בתוך התרופות, ועדיין אני בחוויה שאני, כל רגע זה יכול להתפרץ, הייתה שם חרדה גם שזה יכול לחזור עד שקצת העליתי במשקל, ויש לך כל כמה חודשים בדיקה, מה קורה, איזה בדיקות דם, לראות כאילו לאט לאט גם באמת היה לי המון נימולים, כי בעצם לא יודעת אם אנשים מכירים, אבל זה גם כתופעה של קרון, בגלל שאתה לא סופה, אין ספיגה, אז הגוף מתחיל לפתח כל מיני, אין ספיגה של החומרים, בגלל שהכל יוצא. הבנתי. אז אין ספיגה, ואז ממש התחילו, כאילו לא הרגשתי את הידיים שלי. וואו, נשמע מאוד מלחיץ. לא, זה היה מאוד מלחיץ. ועד שהדברים האלה ירדו קצת, אז כזה רגע, איך אני שומרת על זה? אז באמת יצאתי כזה ל5 ימים האלה, וכשחזרתי, והוא עדיין לא יצא לי ניסויים, ואמרתי, אני בסדר. כאילו, המציאות לא השתנתה, הוא לא יצא, אבל אני יכולה כאילו לשאת את זה, כאילו, פתאום, אז אמרתי, אוקיי. להכיל את זה. כן, יש לי אפשרות כאילו רגע להיות עם המציאות כמו שהיא, אבל בלי, זה לא מפרק אותי עד כדי כך. אומנם זה לא, חודש אחרי זה קרה, לא יודעת כמה זמן הייתי יכולה להחזיר את זה, אבל בסיפור שאני מספרת לעצמי, היה שם יותר מרחב. הוא הציע בעצם. החזק מעמד חודש. כן, נראה לי שגם אותו זה הרגיע, שאני הולכת לעשות לעצמי איזה סלף קר, כאילו שאני לא רק תלויה בו בוולבינג, כאילו ברגיעה שלי, שם היא לא תלויה רק בהצעה שלו, אלא אני יכולה למצוא לעצמי, נראה לי שבסוף, כאילו גם בתוך היחסים שלנו, זה בשבילו היה מאוד דבר כזה, אוקיי, כאילו היא הולכת לעשות עם עצמה משהו שיבסט אותה, כאילו בתוך היחסים האלה, וזה אפשר לו גם לעשות את הצעד הזה. מדהים. כן. כן. מדהים. כאילו זה כמו לקחת רגע אחריות על עצמי. את יודעת, זה גם מתחבר לי מה שאמרת, כאילו, המציאות לא השתנתה,
משהו בתוכי זז למעשה, כן. והזז הזה זה בעצם איזושהי יכולת לקבל, הקבלה, acceptance, כבסיס שממנו, הנה ממנו הוא הציע ניסויים, או ממנו המערכת נרגעה, אבל אני מעניין, זה מדהים אותי איך כל פרק אני מדברת על זה, שקבלה זה הבסיס, אבל זה גם באמת לא קבלה של המציאות, כמו הקבלה של עצמי, כאילו להגיד לעצמי, זה בסדר שאת רוצה כל כך, עצם בכלל להיות במצב של, זה גמר אותי, הבושה הפנימית של אני רוצה יותר משהו, כל הדבר הזה שאני באה מבית של כאילו, אתם הנסיכות כאילו, אנשים, הוא צריך להציע, כאילו, ורגע להגיד, אז זה בסדר שאת רוצה, וזה ייקח עוד קצת זמן, וכאילו, כמו, זה לא קבלה של זה שהוא לא מציע לי, זה קבלה של זה שאני, כאילו, לתת תוקף לילדה הפנימית שבתוכך, שרוצה מאוד, וזה בסדר שהיא רוצה להגיד לה, it's okay, אני רואה אותך, זה בדיוק על לרדת לגובה העיניים, זה מקסים, כאילו להכיל את הילדה הפנימית שבתוכך, ולתת לה לגיטימציה. כן, ואני חושבת שזה הכל מתחיל ונגמר בסוף, בלהכיל את עצמך, כאילו, וגם הימימה, שזה כלי מדהים, שהוא מאוד מתכתב בעיניי עם העבודה של הבודהיזם, שמדברת על כאילו, בסוף הכל מתחיל ונגמר בעצמך, גם בסוף, אנחנו כן נכנסים ליחסים ויוצאים מיחסים, אבל קודם כל היחסים שלנו עם עצמנו, ואם נהיה במקום שאנחנו יכולים לתת לעצמנו יד ברגעים הקשים, אז נצליח לצאת לתוך יחסים עם אוויר, אם להצליח לראות גם את האחר, כי אם לא נראה אותנו אז אין לנו עיניים מחוצה. מקסים. כן. יש אפילו מדברים על זה שזוגות שנשארים יחד, זה זוגות שכל אחד עושה התפתחות אישית, ואז הסיכוי הוא הרבה יותר גבוה להצליח. ממש. אז זה הכל כל הזמן פנימה, כל הזמן פנימה. זה מאוד מאוד קשה, כאילו להבין את זה לייב, אבל להתאמן על זה באופן קבוע, אתה קוצר את הפירות. ממש. אתה ממש קוצר את הפירות. אוקיי, ואז בעצם, אתם מתחתנים, ומה קורה? כן, ובעצם בשנתיים הראשונות עד גיל 32, כאילו בעצם לקחתי תרופות 4 שנים, גיל 28 עד 32, לקחתי תרופות, זה היה מאוד נוכח גם בתוך החיים, כי זה תרופות שאסור לקחת בהנקה, אז כאילו, זאת אומרת, זה היה משהו שכאילו נוכח בתוך החיים, ולאט לאט זה פשוט כאילו הבנתי שאני בסדר. בגיל 32 עשיתי את הבדיקה, שוב פעם את הקולונוסקופיה, שיצאה נקייה לגמרי, והרופא אמר לי, את בסדר, כאילו את פשוט בסדר גמור, הכל טוב. ואמרתי לו, אני רוצה לרדת מהתרופות, הוא לא נתן לי בקלות. אתה רוצה לרדת מהתרופות? אני אמרתי לו שאני רוצה לרדת, והוא כזה לא, הוא אמר לי בוא חכי קצת, בואי נחשוב, אמרתי לו בוא ננסה, כאילו, והוא זרם איתי, באמת היה רופא, אמר לי בוא ננסה, אז הוא הוריד לי תרופה אחת, כי היה לי 2 תרופות, ואז עוד אחת, וזהו, ובעצם כאילו אני בת 42 היום, ואני חיה את החיים תפוך חמסה, בלי הקרון, ואני לא יודעת אם להגיד אם זה נחשב, החלמתי מקרון, כאילו אולי כן, אבל במבחן המציאות זה לא חלק מחיי, וכשאני אומרת את זה נגיד לאנשים, מה זאת אומרת, אבל קרון זה מחלה שיש לך כל החיים, זה כרוני, אבל את לא צריכה לאכול ככה, כי יש לה שם מאוד מאוד רע, כאילו, וגם באמת אנשים, גם יכול להיות שהייתה לי, באמת כאילו רגע אני אשים בזה, זה מחלה עם הרבה דרגות, אני הייתי מראש באבחון עם יחסית דרגה לא הכי קשה, הרבה פעמים קורטים חלק מהמעי לאנשים, אני לא עשיתי אף פעם ניתוח, אז לפעמים זה קורה לא בגילוי הראשון, כאילו יש את הגילוי, ואז בהתקף השני קורטים לך חלק מהזה, אבל אז באמת כאילו פשוט חיה את חיי, אבל אני מרגישה שאני חיה את חיי, כשהדבר הזה הוא כמו איזה מגדלור כזה, לא ממקום שלא את יכולה איזה פחד, אלא תמשיכי לעבוד, ואני ממשיכה לעבוד, וזה כן גם. זה נתן לך מין פוסט כזה, להמשיך להתפתח. תזכורת שאת חיה בתוך גוף רגיש, ובגלל שאת חיה בתוך גוף רגיש, את צריכה להשקיע בגוף שלך, וההשקעה בגוף משמע השקעה ביחסים שלי עם הגוף, ביחסים שלי עם עצמי, שהגוף הוא חלק מהם. כאילו זה המשולש הזה, שוב פעם, של רגש מחשבה. ביחסים שלי עם עצמי, שהגוף הוא חלק מהם. כן, כן. מעולה. יש עוד איזה נקודה, תראי, אני רוצה להגיד משהו, וגם לציין עוד משהו משמעותי שאמרת. באמת, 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 כל אחד יש לו את הדרך שלו לריפוי. ריפוי
הוא אפשרי, ריפוי הוא תהליך, ואולי אין קצה, כמו שדיברנו לפני כן, אבל הכיוון המיטיב הזה, ההטבה, היא אפשרית. היא אפשרית גם לאנשים, אני עובדת עם אנשים שעברו ניתוחים שחצי מערכת העיכול הוציאו להם. יש תמיד את האפשרות הזו, והרבה פעמים את אמרת בהתחלה, אמרת אני לא אחיה ככה, כאילו היה לך איזושהי בהירות, שזה לא את, הסיפור הזה הוא לא את, הכותרת הזו שאני, יש לי קרון וזה לכל חיים, אני חולה, את אמרת שזה גם משהו שדיברנו בשיחת הכנה, אמרת שזה גם משהו שהתייחסו אליו מבחוץ, כי ראו שאת חולה, נכון? בואי תגידי על זה עוד מילה. כן, זאת הייתה חוויה לא פשוטה להגיד, שכאילו נורא רזית, מה יש לך? יש לי קרון, כאילו ממש אני זוכרת את הבושה סביב זה, ואיך אנשים אמרו, וואו, קרון, וואו, כאילו, וגם זה היה רשום איפשהו. זה רשום לי עדיין, אני מגיעה לרופא, אומרת, את חולה? אני אומרת לו, לא, כי אני בכלל לא זוכרת את זה, אבל אני רואה שיש לך קרון. אוקיי, יש לי קרון, אז מה, מתי היה התקף האחרון שלך? לא, כאילו זה משהו מבחינתם זה משהו שהוא קבוע, שישאר לכל החיים. איזה תרופות את לוקחת? אפילו לא, את לוקחת תרופות? איזה תרופות את לוקחת? וגם בביטוחים אמרתי. בביטוחים, אני טסה לחול עכשיו, אז יש לי מחלה כרונית. למרות שכן יאמר לזכותם שהם שואלים מתי היה ההתקף האחרון, ואם זה נגיד כבר עבר הרבה זמן, אז אולי אני לא צריכה להוסיף כל כך הרבה, רק פחות, כן מתייחסים כאילו לכמה זמן היה ההתקף, שזה נותן, כנראה שזה נותן איזה מידה כמה המחלה קשה. כן, אבל את יודעת מה, אני רוצה להגיד לך משהו, זה מאוד משמעותי בעיניי, את יכולה ממש להגיד בפה מלא, שאת החלמת, שאת התרפאת. כן, אה? כן, לא, כי אני... את תחשישי להגיד את זה. איך את אוכלת? רגיל. כן, נכון. והמערכת עובדת באופן קבוע, יש יציבות. לגמרי. אוקיי, יש לך שם אולי עדיין רגישות מהזיכרון של הדבר הזה שהיה שם. כן, לא, אני בריאה עכשיו, נכון? אני מרגישה, אני מסתובבת ותפוחה, אני מרגישה בן אדם בריא לגמרי. נכון. תלויה לחיות את חיי. אז אני אומרת, אל תפחדי גם מהזנב הזה, זה כאילו השלב האחרון. כן. ויש לך את התזכורת הזו, כמו שלי יש את התזכורת של הגב. אם אני מרגישה עיבוב של הגב, אני אומרת, אוקיי, מה רבתי, מה קרה? אני עצבנית על משהו ואני לא מודע בפני עצמי, מה קורה שם? ואז אני הולכת, עושה מדיטציה מסוימת, ואני משתחררת מזה ומתקדמת. יש לנו את הכלים האלה, אבל לתפוס את עצמנו כבריאות, זה נורא נורא משמעותי. כן. לשים את זה בסיפור שלנו. אז נועה, איפה את היום בעצם? אז היום בעצם, באמת אחרי 10 שנים, עברו לי בגדול לעשות כל 4 שנים את הקולונוסקופיה, אבל נמנעתי מזה, כי הרגשתי בסדר וכזה החיים, וזה גם בדיקה שאתה צריך, כאילו אתה צריך קצת לעצור את החיים, לצום ולעשות איזה דיאטה כזאת, וכל פעם דחיתי ואמרתי יאללה, כאילו 10 שנים עברו, תעשי, ובאמת עשיתי את זה לפני שבועיים, ממש סביב הדיבור שלנו, גם הרגשתי שזה פתאום כאילו עולה כזה לתודעה, והחלטתי לעשות את הבדיקה הזאת, והכל בסדר, טפו חמסה, זאת אומרת, כן הוא אמר לי שרואים שיש לי את הצלקת, באזור הזה במעיים שהיה חולה, שהיה דלוק, הצקון, וחוץ מזה טפו, כאילו הכל בסדר, אז אני מרגישה שאני חששתי לפני, אמרתי וואי אולי אני כאילו מרגישה, אבל בעצם יש מרגישה בסדר, אבל אולי בעצם יש משהו, אז זה מאוד שימח אותי. אז אני רוצה להוסיף משהו קטן, על מה שאמרת בהקשר הזה של החשש הזה. אני חושבת, מדברים על זה הרבה ביוגה תרפיה, שכשאנחנו מעניקות לעצמנו אדמה פוריה לבריאות, ואנחנו בקשר עם האיברים שלנו, אז הסיכוי שנופתע, הוא יורד קצת. הוא יורד, אני אגיד את זה ככה בצניעות, כן, אבל כי הגוף הוא מדבר אלינו כל הזמן, הוא מדבר אלינו בתנודות מעודנות אפילו, אנחנו רוצות ללמוד, להתכנס פנימה ולהקשיב לו, הוא אומר לנו, הוא מכוון אותנו, הוא לא רק מכוון אותנו מה המצב שלו, הוא גם מכוון אותנו מה המצב של הנפש שלנו, הגוף, וגם אפילו מה המצב הרוחני שלנו, זה גוף נפש רוח, זה הכל ביחד, אז
אז אני חושבת שזה העניין. נכון, זה לא הייתה לי הפתעה, זה לא אמרתי וואי באמת אני בריאה, זה כזה, זה עשה לי כזה, אוקיי, אז הכל, אז מה שאני מרגישה זה גם מה שקורה בגוף, וזה נתן לי עוד תזכורת לזה, שהכל בסדר, כאילו. ככה, בנתיב הנכון של החיים שלך. כן, כן. ובעצם את היום יש לך סטודיו, נכון? כן, יש לי סטודיו בבנימינה, סטודיו נוי, שרוב השיעורים שם הם שיעורים שבעצם אני קוראת להם שיעורי תנועה, ואני משלבת ביניהם, משלבת בתוכם גם עבודה שהיא בעצם רגשית, בלי שאני לא מכוונת את זה לאנשים שבאים לעבודה רגשית, אבל בסוף אנחנו כן מאוד מתעסקים באיזה השקטה של התודעה, באיזה חיבור לאיברים. אתמול יצאתי משיעור וכל כך התרגשתי, מישהי אמרה לי, אני לא מרגישה כאילו יותר חזקה או יותר כאילו בהכרח כאילו אני עושה פילאטיס או משהו כזה, אבל אני מרגישה שאני פשוט מכירה את הגוף שלי וזה מתנה שאין, כאילו ממש הרגשתי שהיא אומרת לי קיבלתי מתנה, באתי כאילו לפילאטיס או כי זה מה שאנשים שהם באים לעשות זה, ויצאתי עם משהו אחר שאני מרגישה ביטחון בגוף שלי, ומבחינתי זה מה שאני עושה בשיעור, כאילו אתה גם על הדרך גם מתחזק וגם זה, אבל זה יותר באמת להיות בקשר עם מה שקורה, דרך התנועה, דרך החיבורים, דרך, וזה באמת משלב כזה פלדנקרייז, פילאטיס, יוגה, מחול, כאילו לא, מחול אנחנו לא רוקדות בשיעור, אנחנו על המזרון, אבל זה בעצם איזושהי עבודה כזאת. מה זה מחשבת הגוף? את מלמדת גם מחשבת הגוף? כן, מחשבת הגוף זה שיטה שפותחה על ידי תלמידה של משה פלדנקרייז, שקוראים לה יוספה מיכאלי, והיא הייתה פיזיותרפיסטית ומורה לספורט, והיא בעצם לקחה את הפלדנקרייז למקומות קצת יותר תנועתיים, כאילו יותר כמו סיקוונסים כאלה של תנועה שהם יותר ארוכים וטיפה פחות איטיים מהפלדנקרייז. אני לא למדתי את השיטה הזאת בתור מורה, כאילו לא למדתי להיות מורה של זה, אבל למדתי הרבה שנים אצל מורה מדהימה שנקראת תמר גור, והיא בעצם הכניסה אותי לעולם הזה, ואני שואבת משם מלא השראה, כאילו, אז אני בעצם בהשראות, כאילו, אני בעצם עושה את הדבר שלי מתוך המון דברים שלמדתי. אז את בעצם מלמדת אותך, אני חושבת שאת מלמדת את המסע שלך. כן, אני באמת מחפשת שם, כאילו, אולי אני אקרא לזה שיטת נוי, כמו הסטודיו, לא יודעת, אני מחפשת, כי שואלים אותי, מה את עושה? אז אני כאילו, אני עושה את זה ואת זה ואת זה, ובסוף אני עושה אותי, ועוד אין לזה שם, כי זה גם עבודה מאוד אינטואיטיבית. אני בן אדם מאלתר, כאילו אני מגיעה עם מה שאני באותו רגע, ואני לא יודעת על מה יהיה השיעור. את גם מטפלת פרטני בעצם? כן, בעצם מעבר לסטודיו, אני גם עובדת סוציאלית קלינית ופסיכותרפיסטית, אז יש לי קליניקה, שזה כאילו בנפרד מהסטודיו, ושם אני מקבלת גם ילדים, בני נוער ומבוגרים, ואנחנו עושים תהליכים, זה יכול להיות גם באמת סביב הכאב, אבל זה יכול להיות גם אנשים שמגיעים עם חרדה, אנשים שמגיעים עם דיכאון, כל סיבה לטיפול ממש כביכול קונבנציונלי, אבל כל הדרך הזאת שעברתי נכנסת שם בפנים, זאת אומרת. את יודעת, יש גם עוד נקודה שזה גם אין הפרדה, דיכאון, חרדה, מחלה, כאב, זה הכל אותו דבר, זה איזשהו סממן של הגוף, ברפואה הגרמנית החדשה בכלל קוראים לזה הפתרון של הגוף, זה הקצה, קוראים דברים לא מודעים, וזה הקצה, זה הפתרון, ואז באמת העבודה שלך, ההכרתית שאת עושה עם השילוב הגופני, מבחינתי זה השילוב המנצח. כן. יש משהו שהיית רוצה להגיד ככה לסיום, איזושהי, את יודעת, איזשהו משפט שאני לקחתי ממך להיות בקשר, כאילו אם הייתי קוראת נותנת שם למפגש שלנו, על להיות בקשר הזה, זה ככה סלוגן מבחינתי מקסים. אז קודם כל זה מרגש אותי שקראת לזה ככה, כי אני באמת מרגישה שהסיפור של הקשר זה מה שמעניין אותי, כאילו להתעסק בו, בתוך השיעורים שלי, אז זה קשר עם הרצפה, עם הגרביטציה, עם האיבר של ועוד איבר בתוך הגוף, ובטיפול זה עם כל מה שיש עם עוד בן אדם, מה קורה בשדה הזה של הקשר. ואני כן רוצה גם לציין פה את המורה המדהים של יוחאי גינתון, שהוא בעצם מלמד map integration, שזה איזושהי שיטה שהוא מפתח כרגע, וכזה בא לי לתת לה במה, וזו שיטה שבעצם משלבת את העולם שלה, הוא גם מורה לפלדנקרייז ורקדן, והוא עושה איזושהי עבודה נורא מרגשת, שהבסיס שלה זה יחסים, הוא מדבר על היחסים שלי עם עצמי, והיחסים שלי עם הכוחות שפועלים פה,
מקסים, הרי בסטיה זה גם יחסים, אבל העניין זה עבודה שהיא יותר בשיחה, היא פחות גופנית, אבל השילוב של הגוף הוא, מבחינתי הוא גם פנומנלי. ואם יש מישהי ככה מבחינתך פתחת לה את העיניים לגבי הקרון, לגבי הדרך כן, קודם כל מי ששמעה את הדבר הזה, אם יש לה איזה בן משפחה, או שהיא או הוא, חליתם במחלה הארורה הזאת, שהיא ארורה ואולי גם לא ארורה, אז ממש תרגישו בנוח לפנות אליי, אפשר למצוא אותי כזה, רושמים סטודיו נוי וזה קופץ הטלפון שלי, אז אפשר למצוא, וגם לקליניקה, מוזמנות ומוזמנים להגיע לטיפול שהוא בעצם מאפשר יחסים, להיות במערכת הזאת של, בטיפול זה גם בעצם, כאילו זה איתי, אבל זה עם עצמנו. אז נראה לי שבאמת העליות בקשר הזה, בכל המובנים, כן. הוא המתנה, וגם כמו שאמרת, להיות בקשר עם המשולש הזה ממש אני לוקחת אותו איתי. תודה נועלה על כל הידע והאור שאת מביאה לעולם, ואני בטוחה שהאור הזה רק ימשיך ויגדל יותר ויותר, וזה הרבה פעמים קורה דרך המכאובים שלנו, זה אנחנו פה יודעים, דרך החוויה האנושית. כן, תודה עינתי שהזבנת אותי בשמחה רבה. אז תודה רבה על ההאזנה. אם משהו בשיח נגע בכן, מוזמנות לקחת אותו לחקירה בחייכן. ואם מישהי או מישהו עלו לכן במחשבה, מוזמנות כמובן לשלוח. נמשיך יחד בסקרנות לנוע אל עבר בריאות.